תם לדוד שומרני אל, כי חסיתי בך. אמרת לאדוני אלוהים, אתה טובתי בל עליך לקדושים אשר בארץ המה, ואדירי כל חפצי בם, ירבו עצבותם אחר מהרו, בלסיך נזקיהם מדם, ובלשא את שמותם על שפתי. אדוני מנת חלקי וחוסי, אתה תומך גורלי. חבלים נפלו לי בנעימים, אף נחלת שפרה עלי. אברך את אדוני אשר יעצני, אף לילות יסרוני חיליותי. שיביתי אדוני לנגדי תמיד, כי מימיני בל אמות. לכן שמח ליבי ויגל כבודי, אף בשרי ישכון לבטח. כי לא תעזוב נפשי לשאול, לא תיתן חסידך לראות שחת. תודיעני אורח חיים, שובע שמחות את פניך. נעימות בימינך נצח. לדוד משכיל אשר נשוי פשע כסוי חטא. אשרי אדם לא יחשוב אדוני לא עוון, ואין ברוחו רמיה. כי החרשתי בלוע עצמי ושגתי כל היום, כי יומם ולילה תכפד עלי ידיך. נהפך לשדי בחרבוני, קיץ סלע. חטאתי הודיעך ועווני לא כיסיתי. אמרתי הודה עלי פשעי לאדוני, ואתה נשאת עוון חטאתי סלע. על זאת יתפלל כל חסיד אליך לעת מצוא, רק לשטף מים רבים אליו לא יגיעו. אתה סתר לי מצער תצרני, רוני פלט תסובבני סלע. אשכילך ואורך בדרך זו תלך, יעצה עליך עיני. אל תהיו כסוס כפרד אין אבין, במתג ורסן עדיו לבלום. בל קרוב אליך רבים מכאובים אל הרשע, והבוטח באדוני חסד יסובבנו. שמחו באדוני וגילו צדיקים, והרנינו כל ישרי לב. למנצח מזמור לדוד,
אשרי משכיל אלדל, ביום רעה ימלטהו. אדוני, אדוני ישמרהו ויחייהו, ואושר בארץ, ואל תיתנהו בנפש אויביו. אדוני יסעדנו על ערש דווי, כל משכבו הפכת בחוליו. אני אמרתי אדוני, חונני רפא נפשי, כי חטאתי לך. אויבי יאמרו רע לי, מתי ימות ואבד שמו. ואם בא לראות שם, ידבר ליבו, יקבוץ אבן לו, יצא לחוץ, ידבר. יחד עלי יתלחשו, כל שונאי עלי יחשבו רעה לי, דבר בליעל יצוג בו, ואשר שכב לא יוסיף לקום. גם איש שלומי אשר בטחתי בו, אוכל לחמי יגדיל עלי עקב. ואתה אדוני חונני וקימני, ושלמה להם. בזאת ידעתי כי חפצת בי, כי לא יריע אויבי עלי, ואני בתומי תמכת בי, ותציבני לפניך לעולם. ברוך אדוני לאלוהי ישראל, מהעולם ועד העולם, אמן ואמן. למנצח לי משכיל לבני כוח, כי היה לתערוג על אפיקי מים, כנפשי תערוג אליך אלוהים. צמאה נפשי לאלוהים ליל חי, מתי אבוא ואראה פני אלוהים. הייתה לי דמעתי לחם יומם ולילה, באמור אלי כל היום איה אלוהיך. אל אזכרה ואשפך עלי נפשי, כי אעבור בסחדדם עד בית אלוהים בכל רינה ותודה. המון חוגג, מה תשתוכחי נפשי ותהמי עלי. הוכי לי לאלוהים, כי עוד עודנו ישועות פניו. אלוהי עלי נפשי תשתוכח, על כן אזכורך מארץ ירדן, וחרמונים מהר מצער. תהום אל תהום קורא לכל צינוריך, כל משבריך וגליך עלי עברו. יומם יצווה אדוני חסדו, ובלילה שירו עמי. תפילה ליל חיי, אומרה ליל סלעי, למה שכחתני? למה קודר אלך בלחץ אויב? ברצח בעצמותי חרפוני צורריי, באומרם אליי כל היום איה אלוהיך. מה תשתוכחי נפשי ומה תמי עלי. אוכי לי לאלוהים, כי עוד עודנו ישועות פניי ואלוהי. למנצח
אל תשחט לדוד מכתם בשלוח שאול, וישמרו את הבית למיתו. הצילני מאויבי אלוהי, ממתקוממי תסגבני. הצילני מפועלי אבן ומאנשי דמים, הושיעני, כי הנה ארבו לנפשי, יגור עלי עזים, לא פשעי ולא חטאתי אדוני. בלי עוון ירוצון ויקוננו, ולקראתי וראה. ואתה אדוני אלוהים צבאות אלוהי ישראל, הקיצה לפקוד כל הגויים, אל תחון כל בוגדי אבן סלע. ישובו לערב יהמו חכלים, ויסובבו עיר. הנה יביעון בפיהם, חרבות בשפתותיהם, כי מי שומע ואתה אדוני. תשחק אלמו, תלעג לכל גויים, עוזו אליך אשמורה, כי אלוהים משגבי, אלוהי חסדי. יקדמני אלוהים, יראני וסוררי. אל תרגם פן ישכחו עמי, הניעמו וחליך, והורידמו מגיננו אדוני. חטאת פימו דבר שפתמו, ולכדו בגאונם, ומעלה ומכחש יספרו. כלה וחמה כלה ונמו, וידעו כי אלוהים מושל ביעקב, לאפסי הארץ סלע. וישובו לערב ימו חכלים, ויסובבו עיר. המה יניעון לאכול, אם לא יסבעו וילינו. ואני אשיר עוזך, ורנן לבוקר חסדיך, כי היית משגב לי, ומנוס ביום צר לי. עוזי אליך זמרה, כי אלוהים משגבי, אלוהי חסדי. למנצח על ידותון הספר מזמור, כל יל אלוהים וצעקה, כל יל אלוהים והאזין אליי. ביום צרתי אדוני דרשתי ידי, לילה נגרה ולא תפוג מענה, ינחם נפשי. אזכרה אלוהים והמיה אשיחה, ותתעטף רוחי סלע. אחזת שמורות עיני, נפעמתי ולא אדבר.
חישבתי ימים מקדם שנות עולמים, אזכרה נגנתי בלילה עם לבבי ישיחה, ויחפש רוחי על עולמים יזנח אדוני, ולא יוסיף לרצות עוד, האפס אל הנצח חסדו, גמר אומר לדור ודור, השכח הנותן אם קפץ באברחמיו, סלה. ואומר חלותי שנות ימין עליון, אזכור מעלליה, כי אזכרה מקדם פלאיך, והגיתי וכל פעוליך, ובעלילותיך אשיחה. אלוהים בקודש דרכך, מאל גדול כאלוהים, אתה אל עוסף אלה, הודעת ועמים, עוזך גאלת בזרוע עמך, בני יעקב ויוסף, סלה. ראו חמיים אלוהים, ראו חמיים, יחילו אפיר גזו תאומות, זורמו מים עבות, כל נתנו שחקים, אף חצציך יתהלכו, כל רעמך בגלגל העירו, ורקים תבל רגזה, ותרעש הארץ בים דרכך ושבילך, במים רבים ועקבותיך לא נודעו, נחית חצון עמך ביד משה ואהרון. תפילה למשה איש אלוהים, אדוני מעון אתה, היית לנו בדור ודור, בטרם ערים יולדו, ותחולל ארץ ותבל, ומעולם עד עולם אתה אל. תשב אנוש עד דקה, ותאמר שובו בני אדם, כי 1000 שנים בעיניך, כיום אתמול כי יעבור, והשמורה ולילה. זרמתם שינה יהיו בבוקר, כחציר יחלוף, בבוקר יציץ וחלף, לערב ימולל ויבש. כי חלינו באפיך, ובחמתך נבהלנו, שתה עוונותינו לנגדך, עלומנו למאור פניך, ככל ימינו פנו ועברתך, כילינו שננו כמו הגה, ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ורובם עמל ואבן, כי גס חשבון עופה. מי יודע עוז אפיך וחירתך עברתך, למנות ימינו כנודע, ונביא לבב חוכמה. שוב אדוני עד מתי,
וינחם על עבדיך, סבענו בבוקר חסדיך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו, שמחנו כמות עיניתנו שנות, ראינו רעה יראה אל עבדיך, פחולך בדרך על בנים, וינועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. הודו לאדוני קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, התעללו בשם קודשו, ישמח לב מבקשי אדוני, דרשו אדוני ועוזו, בקשו פניו תמיד, זכרו נפלאותיו אשר עשה, מופתיו ומשפטי פיו, זרע אברהם עבדו, בני יעקב בחיריו, ואדוני אלוהינו בכל הארץ משפטיו, זכר לעולם בריתו, דבר ציווה לאלף דור, אשר כרת את אברהם ושבועתו לישחק, ויעמידה ליעקב לחוק לישראל ברית עולם. לאמור לך אתן את ארץ כנען, חבל נחלתכם, בהיותכם את מספר כמעט, וגרים בה, ויתלכו מגוי אל גוי, מממלכה אל עם אחר, לא הניח אדם לעושקם, ויוכח עליהם מלכים. אל תגעו במשיחי ולנביאי אל תרעו, ויקרא רעב על הארץ, כל מטה לחם שבר, שלח לפניהם איש, לעבד נמכר יוסף, עינו וכבל רגלו, ברזל בנפשו, עד עת בו דברו, אמרת אדוני צרפתו. שלח מלך ויתירהו, מושל עמים ויפתחהו, שמו אדון לביתו, ומושל בכל קניינו, לאסור שריו בנפשו, וזקניו יחכם, ויבוא ישראל מצרים, ויעקב גר בארץ חם, ויפר את עמו מאוד, ויעצימהו מצריו, הפך ליבם לשנוא עמו, להתנכל בעבדיו. שלח משה עבדו אהרון אשר בחר בו, שמו בם דברי אותותיו, ומופתים בארץ חם. שלח חושך ויחשיך, ולא מראו את דברו, הפך את מימיהם לדם, וימת את דגתם. שרץ ארצם צפרדעים בחדרי מלכיהם, לא אמר ויבוא ערוב כנים בכל גמולם. נתן גשמיהם ברד, אשל להבות בארצם, ויחגפנם ותאנתם, וישבר עץ גבולם.
אמר ויבוא הרבה, וילק ואין מספר, ויאכל כל עשב בארצם, ויאכל פרי אדמתם, ויח כל בכור בארצם, ראשית לכל עונם, ויוציאם בכסף וזהב, ואין בשבטיו כושל. שמח מצרים בצאתם, כי נפל פחדם עליהם, פרס ענן למסך ואש להאיר לילה, שאל ויבס אליו, ולחם שמיים ישביעם, פתח צור ויזובו מים, הלכו בצריות נהר, כי זכר את דבר קודשו, את אברהם עבדו, ויוציא עמו וששון, ברינה את בחירה. ויתן להם מארצות גויים, ועמה לאומים ירשו, בעבור ישמרו חוקיו ותורותיו ינצורו. הללויה. על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו, בזוכרנו את ציון, על ערבים בתוכה תלינו כנורותינו, כי שם שלונו, שובנו דברי שיר, ותוללנו שמחה, שירו לנו משיר ציון. איך נשיר את שיר אדוני על אדמת נכר, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחכי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. זכור אדוני לבני אדום את יום ירושלים, האומרים ערו ערו עד היסוד בה, בת בבל השדודה, אשרי שישלם לך את גמולך שגמלת לנו, אשרי שיוחז וניפץ את עוללה. אל הסלע. הללויה, הללו אל בקודשו, הללו ברכי העוזו, הללו בגבורותיו, הללו כרוב גודלו, הללו בתקע השופר, הללו בנבל וכינור, הללו בתוף ומחול, הללו במינים ועוגב, הללו בצלצלי שמע, הללו בצלצלי תרועה, כל הנשמה תהלליה. הללויה.